עכשיו שוב לא יכול להירדם. מתהפך בבחינה כל הלילה. זאת מפני שהסלמי ההונגרי בארוחת הערב היה שוב בלי החרדל דיז'ון. ואני הרי שאלתי אותה, את הבהמה, 50 פעם שאלתי אם יש עוד מספיק מהדיז'ון. והיא, הבהמה, משרבבת בביטחון פינה ועונה, דיז'ון? הבית מלא בדיז'ון. ובסוף, איזה בית ואיזה דיז'ון, מכוונים לך לפה. והיא, הבהמה, עוד יש לה חוצפה. היא אומרת, יהיה הפעם בלי דיז'ון. הדיז'ון כאן, הרי הוא רק סמל. זה הכל כך. גם הדג מלוח בארוחת הבוקר, אני אומר לה, לנבלה, התחיל הרוחב בהמה עם השדרה, אני אוהב למצוץ את העצם. והיא, הבהמה, לאורך, בלי העצם. ועכשיו גם החרדל דיז'ון, אוי, כמה שאני רוצה דיז'ון, אני לא יכול לחיות בלי דיז'ון, אה? פוצנה? רוזן פוצנה? אני הרוזן פוזנה. מי אתה? גולגלוביץ', מלאך משנה אצל מלאך המוות. באתי לגאול אותך כמו שאומרים, מעמק הבכה. אוי, מצאו להם זמן לתחפושות המשרתים, כן, לך תביא לי שניצל ואל תשכח הפעם מלפפון חמוץ, כחול! הילד שלי, גולגלה, הוא ימן, משוגע על צבע כחול בסגור. ולמה? מה עשיתי? נו, לפני רגע מה עשת בחייך? הרעשת שמיים בארץ על החרדל דיז'ון. דיז'ון? מי דיבר על דיז'ון? אני רק רטנתי שאני לא יכול לישון, זה הכל לישון. דיז'ון, אתה דיברת על דיז'ון. תקחי את הדיז'ון, תקחי את הכל, רק תשאירי קצת אוויר. עוד לא חייתי, אני תינוק. בן 54. בסדר, נער. ולמה אותי? בעולם יש מיליארד סינים והודים, מהם יש כל כך הרבה, ממני אחד. נו, ויכוח שחוף. אני לגאול, אוויר. אני אתה. הסינים, אבל... כל אחד מגיע תורו, מפנה אותי לסינים. תתחיל לפרפר. לא אתן לחיות. ולמה? לא, אתה אמרת פוצנה, ואני פוזנה, נפלה טעות. כן, טעות בהעתקה. הוסיפו זנב לזין, יצא צדיק. לא אכפת לי, נפלה טעות, אם תדעי, אלוהים יתלה אותך, את תהיי כחולה. הסתבכנו. פוצנה. לך תראי מלאך המוות. ופתאום אין רוזן, אין בעל אחוזה, אין המשפחה. אפילו שם פרטי לא. אסרו כל הקליפות. נשארת חתיכת בשר רקובה בתחתי השולית שלי. נו, מי כבר לא רוצה למות? סיבוכון, ותמיד באמצע הלילה, כל תולעת מרים את מלאך המוות. ולכל אחד יש נימוקון. וכולם רוצים לחיות. אדון אובצקי, בוא רשום פוצנה, וזה פוזנה. אני פוזנה בזין, לא בצדיק, בזין אני אומר לך. אני פוזנה בזין, פוזנה, יש אוזן אחד והאחוזה וזה אתה. אבל אני פוזנה בזין, אני אומר, לא בצדיק, פוזנה בזין. שקט! שמעתי, טעות והעתקה, טעות נדירה אמנם, אבל אלוהים הוא איש עצמן בולים במטבעות עם טעויות נדירות. אולי אפשר להשיג חנינה? אני מבקש, באמת. שקט! אין חנינה, לצורה שם יש מכסה. תוך 3 ימים פוזנה, תצטרך להביא מחליפות. מישהו שמרצונו חופשי ירצה למות במקומך. למות, שמעת? למות. מחליף אחד? אני אביא 1000, מה אני רוזן פוזנה? הרי יש לי אחוזה, מלאה משרתים, משפחה אוהבת, הכל שלי, הרי הכל שלי, אני אומר לך, הכל שלי. בסדר, שתקתי. לא צריך בחלק. מחליף אחד בלבד. לא סינים ולא הודים, אלה יש לי מספיק במחסנון. סינים. 3 ימים פוזנה, ביום שישי עם שחר למות. לא לחלום, לא לישון, למות. שמעת? כן, אתה מתקין. מי הדליק לפנקס? פוצנה. זה הילד שלי, הוא עוזר לי בחופשות, אתה יודע איך זה. מה יש שמך ילדון מתוק? גולגלה. שמתוק לחיים קצרים.
שנתיים, ובטח אתם שמעתם על עולם בלי פוזנה? לא, אנשים יבינו, אנשים הרי מתים בשביל כלום, ימותו גם בשבילי. אני אומר לכם, אנשים ימותו, נו, אנשים... מה הצעקות? שוב גזים? פוזנה בוכה, אשתי, מכירתי, עוגן הצלה שלי, שמעי לי, אני אבוד. שמעי, הגיע מלאך המוות, אמר שהוא רוצה לקחת, מזל, נפלה טעות פוזנה במקום פוזנה, ואלוהים שהוא אספן בולים, אמר עד יום שישי ניתן למצוא מחליף, אמרי את מי יוכל לקחת. היא כל כך רגילה לראות אותו אוכל ומפליט, שבשביל לחוש עליו טיפה של רחמים, היא צריכה לדמיין אותו שוכב בקבר ונרקב. איזה בן אדם היית, פוזנה! איזה אישיות! אבל למה היית? יש סיכוי עד יום שישי. עזרי לי למצוא מישהו שימות במקומי. ימות במקומך? מי ירצה אפילו להתעטש במקומך? אנשים עוד ישלמו לראות אותך גבור. נבוכה כאן עניין של חיים ומוות, פתאום חיים ומוות. כשאני התפתלתי עם הכליות אמרת כשאחרים מתים אצל אחרים זה תמיד אבל פתאום כשלפוזנה כואב, פתאום אין פתאום הכאב כואב, כואב לך, כואב! די! המוות משגע את בני האדם. אני רק צריך למצוא מחליף, מישהו שיהיה מוכן למות במקומי. אולי יש כאן מתנדב, מישהו שרוצה למות למעני ביום שישי, מוות קל. לא, אני צריך למצוא מישהו עלוב שמאס בחייו. מה קרה? היה בחור? דפק וברח. צרות צרורות. אני מציע לך למות. אוהב, הבטיח שיחזור. אוהב, יחזור. איזה שלווה. אדם בוכה, אבל יודע שיחיה. היום היא בת 17, עוד שנתיים היא תבכה משיוורון על זה שברח, עוד 10 היא תבכה משיממון על זה שייקח, עוד 20 תבכה מפרנסה, כביסה וחריינים בעריסה, עוד 10 תבכה מיגון כשתתעלמן מהשיממון, עוד 10 כשיחזור הזיכרון על ההוא מהשיוורון, ולקינוח ככה תבכה לה עוד 5 שנים על שברים ודחורים, וככה הגיעה לה הכלבה לגיל 82. אמורי, איש יקר, מה אתה רוצה ללכת להטביע את עצמך בנהר בגלל הכותרת, אני כבר התרגלתי. שטויות, זה פצע שלא מגליד, אתה זכאי למות. אני מוכן אפילו להציע תשלום קטן. אוקיי, תשלום לא קטן, איזה שלווה, איש בריא עם גבנון בריא. הקשיבו, אנשים, פסולת הארץ, מוגלת האדם, אני, הרוזן פוזנה, מוכן להציע כל מה שיש לי. הכל? הרבה. הכל הרבה יש הבדל. יש לי משפחה וילדים, אל תשחט, בסדר. הכל. הכל. אתה לוקח? לא, שאלתי בשביל האינפורמציה. אבל נסה אותו, הוא גוסס. גוסס ממה? סתימה בבית. תודה. איש יקר, נפש אצילה. נתבשר לי שיש לך רק עוד כמה דקות להתייסר בתוכך. אתה יכול במנוחה שלווה לראות את עצמך בתור מנוח. אני מוכן להציע לך תמורת תמיכה נדיבה במשפחה. חרא משפחה. זה טבעי, אולי מישהו אחר? חרא מישהו אחר. בודדים, אז אולי איזו תפילה קבועה לעילוי נשמתך ומצבה יפה משיש? חרא על מצבה יפה משיש. הבנתי, אתה בחור עם אופי, אם ככה גבר אל גבר, עשה טובה. חרא עליך. תצא מתוך החרא, אדוני, הרי מה עוד יש לך להפסיד? למה שתחיה? למה שכולכם תחיו כשאני איננו? למה שיתחבקו בלעדיי, נשקו בלעדיי? הלו, העולם נברא בשבילי. אלוהים קישט לי מסביב, וכולכם הקישוטים שלי. עכשיו שאני הולך, תגיד לי איזה צורך יש לי בכם בכל הקשקוש הזה. איזה אסון!
כולם רוצים לחיות. במבה פה, שניצל אדון, חזה הודו, לכל הודו. צא החוצה. במבה. במבלה. במבלוקה. במבלבלבושה. במבלשה. הם אומרים במבה. מה דעתך לצאת סוף סוף לדרור? אין אחוזה, אין אדון, אין מכות. אין אדון, אין מכות בבמבה לעשות. תשוב הביתה. לעצים? מעל העצים. במבה לא ציפור. מעל הציפורים, מעל העננים אתה תהיה מלאך, תנופף בכנפיך. פח פח, פח פח, פח פח. במבה תודה רבה, במבה מעדיף באדמה. מעל חשש אתה תהיה עמוק באדמה. אדון אמר מעל העננים. הנשמה בעננים, הגוף עמוק באדמה. במבה לא אוהב גוף פה נשמה שם. במבה אוהב הכל יחד. במבה, אני הולך למות. במבה כבר בוכה. במבה רוצה לעזור. במבה רוצה. במבה יכול. במבה לעשות הכל. במבה הולך להקריב את חייו ולמות במקומי. שבמבה לא מבין. במבה מבין היטב. חכמים, במבה כושי ולבושי. במבה. במבה בא, במבה היה, במבה יצא. במבה. במבה פה, שניצל אדון, חזה עוד. במבה, אתה עבד שלי ואני מצווה עליך למות במקומי לרצונך החופשי. למות במבה לא. במבה לחיות, במבה לבכות. בשביל לבכות אני לא צריך אותך, אני זקוק למת. למות במבה לא. אתה עבד שלי. אתה גם כושי, גם שריף. חייך כמו ביצה בלי מלח. במבה כבר התרגל, לא יכול במבה בלי במבה. אם כך תגיש יד אגור ציפורן אחר ציפורן. לא, במבה לבכות, לא! תמות במקומי, תמות לרצונך החופשי, אני דולש! במבה לסבול! במבה לא עוד יכול! שימות במבה, רגע פה! אבל במבה למות לא! דם, והכל בגללי. סלח לי במבה, סלח. אם מתפגר, האם אני זקוק לעוד חטאים? סלח במבה, סלח. במבה סולח, במבה נובח, במבה הכל! רק לא מת. במבה. אמא. אמא, אשר ביוזמתך הנמרצת הבאתי אל העולם הזה והפכתי בו בן בית. אני, פוזנלה, התינוק שלך, שב אל חיקך. אמא, אני הולך למות. אוי, בני, חולה אנוש! אוי, טוב לי, בני, אוי לא, אני מתעלמת, אני נופלת, אני נחנקת, אני מתה! בני, הלב דפק, הלב נהרס אותה, תאריך את אמך, זה הכל על מצפונכם, למה מלאך המוות לא לוקח אותי במקומך? ידעתי שהיא לא תנטוש אותי. איך שאני אתגעגע לזקנה. השקט שלה, המסירות האילמת שלה. האם יש עוד אישה שנתנה חגים לבן אחד פעמיים? זה בסדר, אם המלאך המוות ייקח אותך! לא, אם עד יום שישי אמצא מחליף אני אחיה. אימא'לה? אימא'לה? שנתיים לא היית פה פתאום, אימא'לה? אני מודה שסנפתי קצת, העסקים, הטרדות, ועד שמסובבים את הראש חלפו להם חודשיים. שנתיים. בסדר, אמא, זה לא הזמן לחשבונות, אני התינוק שלה. בן 60. 54! זה לא חשוב בכלל, אמא. אני אלך ואני הולך למות. כן, אתה בני, ליבי יישבר כשאתה... אבל אמא... כן, אתה בני, ליבי יישבר. אמרתי לך... כן, הלב נשבר. אמא, את זוכרת? אני יודעת מה אמרתי.
ולא מפיך השמעת חובתי, כן? התחפתי להוליד אותך, התחפתי לגדל, לחנך, לשמור אותך כמיטב יכולתי. לא התחפתי למות למענך. תראו אותה, נאחזת בחיים, בת 90! 88! ומה עוד נשאר לך, אמא? כמה פעמים כבר אמרתי, אני לא יכולה להחזיק את זה יותר, אני רק רוצה למות, לנוח! מה מחכה לך בצד השני, אמא? עוד שמן גיק, עוד משחלת חורים, עוד חוקן! ותגיד לי, ילד מזדקן, ומה חייך נעלים על חיי? ולמה החוקס שלך היא תכלית נעצרת ושלי חוקס סתם? ואם אני זאת שצריכה להתבייש? כל אדם נגזר עליו למות ויודע שהמוות הוא שלו, הוא אישי ואיננו בן הסוחר. אמא, אני התינוק שלך ואני הולך ילד שלי, מול המוות, גם אני רק תינוקת. וגם לי הייתה אמא. וכשהייתי יוצאת אחרי לילה בלי שינה לרחוב, גם עצמותיה הזקנות עוד השמש מתוקה. אני כל כך מתביישת, בני, כל כך מתביישת. לקבר, יצישים, לקבר! כך, תשלים עם זה פוזנה. אתה תמות ויקברו אותך. נגיע רגע בחיים בו אין עוד איש מלבדך. אתה לבד. לא, זה ודאי הכל חלום בלהות, זה לא יכול לקרות, אני לא יכול למות, זה הכל חלום. במבה! איפה אתה? במבה! שליצל אדון, חזר אדון. במבה! זה הכל היה חלום, נכון? גולגלביץ' מלאך המוות, אתה ראית כאן מלאך המוות? במבה לא ראה, במבה לא שמע, במבה לא היה. כן. ואילו אתה לא חלום שחור, נכון במבה? חלום? למה שבמבה חלום, רחמים, במבה כושי מלא מושי. כן. איתך הכל נראה פתאום אחרת. אני אחיה! אנחנו אורחים נשף! כן! הביאו תזמורת! הביאו יין, כן! הלבישו אותי בבגדים מעודרים. אני הולך לחיות. הביאו לי גם נקניקיות עם חרדת דיז'ון הפעם, שלא נתבלבל. אני הולך לחיות, אני אחיה. פוזנה, במקרה ששכחת, אני פה כדי להזכיר. עד יום שישי, פוזנה. לא התחייבת למצוא מחליף, נכון? עד יום שישי. ואילו לא... תמות, מלות השחר. לא חלום. אני אמות. ובכן, זו מסיבת פרידה. איך להתחיל את הפרידה מחיי? במה לפתוח? את ודאי זוכרת את ליל האהבה הראשון, כן? אם אני זוכרת. נפגשנו בריקוד מתפחד. ולמרות הכל, היו זמנים יפים, היה גם דבש. אתה מעלה בי זיכרונות שכאלה, פוזנה. שיבי אותי בזיכרון ורוד, פוזנה ברוכה. לאן? ילד שלי, מתוק שלי, אהוב שלי. מה הם חיי בלעדיך? אוי אלוהים, אנושות! יום שישי. אני מתה במקום פוזנה, בעלי. מונדי. לא יקום ולא יהיה. את אשתי אקבור תחתיי, אני לא אאפשר לזה לקרות. זה פשוט... היא עומדת על דעתה. אוי, פוזנה ברוכה אצילה. לא, אני לא מוכן. אני לא אתן לך לעשות זאת. שהיא מתעקשת. אוי, פוזנה ברוכה. איך אני יכול לעמוד נגדך? בסדר, אם כך, פוזנה ברוכה, אני מוותר. את תמותי ואני אחיה. אני אחיה.
אני אחיה! פליטת פה. התרגשות של רגע. ועכשיו אצטרך למות, ובשביל מי? אלא הייתי חולה או מדוכאת, הייתי אומרת לעצמי, בסדר, פוזנבוכה, תגמרי את החיים עם קצת סגנון. אבל אני בריאה כמו מגפה! פוזנבוכה! מה? בסדר, שמעתי, מה אתה צועק? אקיים מה שהבטחתי. תמותי במקומי. אקיים מה שהבטחתי. תמותי. אקיים מה שהבטחתי. למה את כל כך מתנגדת לא להגיד את המילה עמות? מה? ככה, עקשנית. לא מוצא חן בעיניך, תתגרש עוד היום. ואז כל ההתחייבויות בטלות, אפילו מהצד שלי. מי אמר משהו להתגרש, לא? אתה מתעלל בי כל הזמן, תגידי ככה, תגידי אחרת. ואני רוצה שתבטיח לי שאתה לא מטפס על אף נקבה אחרת אחרי שאני הולכת. נקבה אחרת? אני אטפס על הקירות מרוב צער, רגע נאמן לך לנצח. כן, בטח, הנאמנות שלכם. מפרישים נוזל חלקלק דביק בכל סדק שאתם מוציאים. תיזהר ממני, אוזנה. באמת באמת תיזהר. אני עלולה להתחרט. מה? תתכופף. מה? תתכופף. מתכופף? תתכופף, מה? מתכופף? פוזנבוכה מתכופף. מה פוזנבוכה? מי זאת פוזנבוכה על ראשך? הגבירה? פוזנבוכה. כן, הגבירה פוזנבוכה. עכשיו נשק את היד שנתנה לך חיים. ועכשיו את הרגל. פוזנבוכה זה... הגבירה פוזנבוכה, אל תשפילי. להשפיל? גם את החיים, גם את הכבוד אתה רוצה? את כל הקופה? נושק את הרגל. חיש! תיזהר ממני פוזנה. באמת, באמת תיזהר. להיזהר ממה? כללית! נקניקיות? זה חרדל דיז'ון הפעם, כן? לא. בלי חרדל דיז'ון. טוב, אני יכול להיות בררן אחרי פגישון עם המוות. וואי, מיסיר הקול. צרפתייה, מארץ הדיז'ון. קווה קווה. מה שמך? ציצי. ציצי. מזכיר לי משהו גדול. מה זה מזכיר לי? אולי את קרב טרפלגר? טרפלגר? קרב טרפלגר, נו. הצי הצרפתי מול הצי האנגלי. צי. צי. ציצי. איזה שם. איזה ניחוח. אתה מיד מזיל ריר ממחשבה על דיז'ון. תראו אותה. חושבת שיש סיכוי שיחמוד אותה אחרי השבועה החגיגית שנשבעתי לפוזנבוכה. למרות שאם כבר לחמוד, אז אותה. צניעות כזאת, כאילו לגרות אותך מהעבר ההפוך. אבל לא, אני פשוט קורע ברך אל מול קדושתה של פוזנבוכה. כן, פוזנבוכה, פוזנבוכה! כן! בו ישבה שעות, סרגה לי גרבי צמר. המקום בו הניקה אותם באהבה קדושה. אולי אפשר פחות עם המונדיה, אני רק מנסה לשכוח מפוזנבוכה והמונדיה שלך מחזיר לי אותה לתוך הראש. מונדיה! היא
ידעתי שמכל המונדיע הזה לא יצא לי שום דבר טוב. ועכשיו על מן שעשועים שלי תבחר, החיים או הביצים? מה הקשר? הקשר של אישה לא יורדת לקבר בלי הביצים של בעלה. פוזנבוכה נאצלת רחמים. רחמים! פתח את הנצח, אני צריך להחזיק לילה! תביני, פוזנבוכה, אצלי זה לא או-או, הם באים יחד, מהרג ובל יעבור, חגים וביצים, דוד ויונתן, פושקה ופטרושקה. זה עד היום. מהיום תאלץ לבחור או פושקה או פטרושקה. אבוי לי, או פושקה או פטרושקה. קשה לבחור מה? במבה! במבה! שניצל אדון! שקט! פוזנבוכה, אני רוצה... לא, במבה, תגיד את שלי, אתה זוכר? במבה, למה מספריים? במבה, לא, במבה! תשמע. מה? סובלים? מתפקים לעשות לי משהו מחריד ולא יכולים? רוצה לירוק? גידוף לפחות? משהו? זהירות? מילה אחת מיותרת והאישה לא מתה. שמעת פוזנה? לא מתה. מה נותר לך? להשפיל מבט. תהיה טיפה צנוע. הרי צניעות הולכת להיות הצד הבולט שלך אחרי שגירשנו כמה צדדים בולטים אחרים. נפטרת יקרה. הבטיחה ובאה. אני אתגעגע לגופה הזאת. ידעתי ששכחתי משהו, הייתי צריכה לנקר לו גם את העיניים. עכשיו הוא יראה שדיים אחרים, יראה. ובכן, זה יהיה ביתך. מה זה? איזו תהום, למה כל כך עמוק? ואין צמיחה, אין צדין, אין כרית. אין דבר נדאג לשמיכה, לסדין, לכרית, מה שתרצי, את רק תמותי. מגבת אין. גם למגבת נדאג, את רק תמותי לך בשקט, אה? מה, אבל לא יוצא מכאן בחיים? למה לך לצאת? טוב, לפחות תנוח בשלווה. שלווה זו לא מילה, נצחית. אבל התולעים יאכלו ויקרסמו. אם כך בסדר, נשרוף את הגופה. לשרוף? אותי? אם כן, נקבור אותך בארון עופרת חתום, כן? אין לי אוויר! למה לך אוויר? אדון לובצקי, לגבי האסטרונום, רוב הטורקים בריאים ושלמים לצערי. 2 דקות לעלות השחר. אם כן, אשתי הנאצלת החליטה, ובהחלטה זו היא דבקה, שהיא הולכת למות במקומי מרצונה החופשי, כן? אוי, אני מתעלפת! אני אפילו לא יודעת איך מתאים! מי זה? אוי, הקברן! איזה זרועות חסונות יש לו לבחור! אם כבר למות אז ככה, בידי גבר אמיתי. אני ממהר איש! הגבירה פוזנבוכה, את לא האסון היחיד שיש למלאך המוות היום. הזמן אוזל ואת צריכה למות. סליחה? צריכה. מי אמר? את אמרת. אמרת. לא אמרתי שום דבר. צריכה להגיד את זה בפניי עכשיו! את אמרת. תגידי את זה עכשיו. שלום, חיים חדשים! הם צוחקים עליי. חבורת שוטים ארורים, אני שק עצמות בעיניכם, אה? אתם כולכם טיפשים! כולכם תמותו מרומים בידי הנשים שלכם! מצחצח נעליים, מצחצח, מבריק, נוצץ כמו עין של רוצח. מצחצח נעליים, מצחצח, מבריק, נוצץ כמו עין של רוצח. מצחצח נעליים, ילדון! אמורי, אתה אולי יודע מי אני? ברור אדוני, כולם יודעים, רוזן. ובכן ילדון, אתה היית רוצה אולי להתחלף איתי? מי לא היה רוצה להיות בעל אחוזה? אוי ילד נבון. אתה רואה את הדוד ההוא שם? זהו מלאך מהשמיים.
אתה רק צריך ללכת אליו ולהגיד לו, אני רוצה להתחלף עם האדון הרוזן, והוא יכול לדאוג לכך. אבל אז אדוני לא יהיה רוזן. זה בסדר. אני פשוט אוהב ילדים. אדון מלאך, אני רוצה להתחלף עם האדון הרוזן. שמעת? הוא רוצה להתחלף איתי, עשה זאת עכשיו! זאת עונה, אבל נמאס לי! נו, מי כבר לא רוצה למות?